לא. דן! איפה את? די, המניאק, עוד אחד ראשון. הופה. דן, בבקשה, אני לא רואה את זה לאף אחד, אני רק... כדי לישון בלילה, תקשיב, כדי לישון בלילה, אני אראה את זה ואז נצחק. טוב, אז זוז קצת. לא, רגיל תעשה. לא, הוא עושה רגיל, הנה, הוא לא מסתכל, עוד אחד, ארוך, דן, אחד ארוך. אחד ארוך וזהו, ואני עוזב אותך. אחד ארוך. ספיידר. נוסע עלי ספיידר. תעשה אחד ארוך, דן. בוא, הוא יצא לי פעם ונצא עליו. למה אתה נתקע? רגע, דן, תעשה את הפרצוף. איפה היא? פה. את הפרצוף, דן. עוד אחד ארוך. לא, אחד ארוך. ארוך, הרבה זמן.